השימוש בנטוורקינג, אנשי קשר, בתהליך של מציאת עבודה, זה דבר מאוד מאוד חשוב וקריטי. המחקרים מראים פעם אחר פעם שרוב האנשים שמצאו עבודה עשו זאת באמצעות אנשי הקשר שלהם. ובכל זאת, כשאני שואלת את האנשים איך אתם פונים ומה הצלחתם להשיג מאנשי הקשר שלכם, אני מופתעת כל פעם מחדש. זו הסיבה שהחלטתי להקדיש סרטון מיוחד על הנושא הזה. בסרטון הזה אני אסביר איך לפנות לאנשי קשר ומה ניתן להשיג מאנשי הקשר שלכם. שמי נירית גלר ג'מילי. אני יועצת, מדריכה ומלווה מחפשי עבודה. ההתמחות שלי היא מחפשי עבודה. בסרטון הזה אני אתמקד בשלושה דברים. 1. מי אנשי הקשר שכדאי לכם לפנות אליהם? 2. מה אתם יכולים להפיק מכל איש קשר? ודבר שלישי זה איך לייצר פנייה שתהיה באמת אפקטיבית ותעזור לכם למצוא עבודה. מי האנשים שאליהם אתם יכולים לפנות ושהם יכולים לעזור לכם בתהליך של מציאת עבודה? רוב האנשים ישר אומרים לי שיש להם את האנשים שהם עובדים במקומות שמעניינים אותם, או הם בתפקידים בכירים, שיש להם הרבה קשרים, וזה האוטומט שלנו, וזה בסדר. זה האנשים שאליהם אתם מייצרים פניות יזומות. לכל בן אדם יש את כמה אנשים, מי יותר, מי פחות, אבל אליהם בהחלט לייצר פנייה יזומה. אני רוצה להוסיף למי עוד הרבה מאוד אנשים. כל האנשים שסביבכם, זה יכול להיות בצורה אקראית ולא מתוכננת, אבל תפתחו את העיניים, וסביב כל אחד יש כל כך הרבה אנשים שיכולים לעזור לכם. זה יכול להיות במפגש חברתי, במפגש משפחתי, זה יכול להיות הורים מהכיתה, מהגן, זה יכול להיות השכנים ברחוב, זה יכול להיות פגישה אקראית עם מכר שלא ראיתם הרבה זמן. בעצם תרתמו כל מי שסביבכם, כולם יוכלו לעזור לכם בכל מידע שיכול לקדם אתכם. תפרסו את זה. המי שלכם צריך להיות מאוד רחב, מאוד גדול, וככל שתפרסו לכמה שיותר אנשים, אתם תקבלו כמה שיותר עזרה. מה ניתן להפיק מאנשי הקשר שלנו? כשאני שואלת את האנשים שמגיעים אליי, אוקיי, התקשרת אז התשובות הן כאלה. פניתי אליו והוא אמר שהוא לא יודע על שום משרה ושאם הוא ישמע הוא יעדכן אותי. אפשרות נוספת, הוא אמר לי לשלוח אליו את הקורות חיים ושהוא יעביר אותם הלאה. זה בלארג'יות. ואני אומרת, לא עשית כאן שום עבודה. המטרה שלכם זה להפיק מקסימום מידע. אני חושבת שכל התהליך הזה של חיפוש עבודה מושתת על מידע. ככל שתאספו יותר מידע, אתם תוכלו לפעול יותר, אתם תוכלו לייצר יותר פניות. מידע יכול להיות בכל תחום, ואני מצפה שתייצרו מקסימום מידע מאנשי הקשר שלכם. אז נכון, זה יכול להיות הפניה לאנשים. זאת אומרת, הם מכירים מישהו והם יכולים לקשר אתכם עם מישהו, זה אחד. אבל זה יכולים גם להזכיר לכם אנשים שאין להם קשר, אבל מספיק שהם מזכירים לכם אותם, ואתם כבר אחרי השיחה מייצרים טלפון נוסף לאיש קשר שלא היה קודם ברשימה. אז זה אנשים. דבר שני זה חברות. יכול להיות שמקושרים לחברות מסוימות, אבל הם גם יכולים לתת לכם רעיונות על חברות. זאת אומרת, הם יכולים להגיד לך, תשמע, אני שמעתי, חבר שלי עובד בחברה מסוימת, אני שמעתי שהיא טובה, יש שם תפקידים שעשויים לעניין, אולי אפילו יש משרה פנויה. אז כל מה שקשור לחברות, זה בעצם יכול לייצר לכם גם פניות יזומות נוספות שעליהם לא חשבתם. מידע נוסף זה כל מה שקשור לשוק העבודה, אפילו חברות השמה. הם יכולים להגיד לך, תשמע, יש חברת השמה מעולה, ויש שם אשת קשר נפלאה, ולפעמים הוא יכול לעזור לך ולקשר אותך, ולפעמים מספיק שאתה יודע שיש חברה כזאת, אתה כבר מייצר את הפנייה בכוחות עצמך. בעצם, מה שאני אומרת, תנסו להפיק
מקסימום מידע מאנשי הקשר שלכם. המידע הזה ישמש אתכם, ובאמצעות המידע הזה אתם תייצרו הרבה יותר עבודה, ותגיעו ליותר הזדמנויות תעסוקתיות, ובעצם תפתחו עוד משרות, ותרחיבו את הסיכויים שלכם להגיע למשרה שמעניינת אתכם. נמשיך באיך. הדבר הכי קשה זה לייצר את הפנייה. כשמחפשים עבודה גם ככה מרגישים לו משהו, ולבקש עזרה זה מרגיש רע, והרבה מאוד אנשים לא מוכנים לעשות את זה, ואם הם עושים את זה הם ממש מתפתלים. ואנשים לא אוהבים להיות עובדים סוציאליים, ולא כולם אוהבים לעזור, וזה לא טבעי. תוסיפו לזה גם שאנשים עסוקים והם לחוצים, והיום סדר יום של רובנו גדוש ועמוס. אז איך בעצם נדחפים לסדר יום הזה, ואיך מצליחים להפיק משהו מאנשי קשר? זה לא פשוט. אנשים לא אוהבים שמגיעים אליהם ומבקשים עזרה. זה באופן כללי. לבוא במצב, תשמע, אתה יכול לעזור לי, זה לא עובד. אבל מה שכן, כל אחד אוהב שמלטפים לו את האגו. ואני אומרת, תתחילו עם פתיחת לב. וזה יכול להיות עם מישהו שאתם עבדתם איתו, וזה צריך להיות משהו אותנטי. ואני חייבת לציין, זה חייב להיות משהו אמיתי, משהו אותנטי, משהו שיצא לכם הכי נכון ואמיתי. זה יכול להיות, אני מאוד מאוד מעריך את הידע שלך, והייתי שמח אם היית יכול לעזור לי לחשוב, אני עכשיו בתהליך של חיפוש עבודה, ומאוד מאוד מאוד חשוב לי לשמוע את דעתך. אני מניח שאתה יכול לתת לי אולי כיווני מחשבה שלא חשבתי עליהם. זה כמובן שיש לו זמן, ואתם בדקתם שהגעתם אליו בזמן טוב והוא פנוי, כי אם לא, תחזרו אליו כשהוא פנוי, והוא יוכל לעזור לכם יותר בצורה הרבה יותר אפקטיבית. אז קודם כל, פיתחו את הלב, תייצרו איזו הקשבה, תייצרו פתיחה שהיא טוויסטית, מעניינת, שתגרום לו להקשיב לכם, שאפילו תרצה לגרום לו להיפגש איתכם. אז פתיחת לב. דבר ראשון, כשפונים לאנשי קשר. אחרי שפתחתם את הלב, הוא כבר קשוב. זה הזמן לנאום מעלית. נאום מעלית זה איך אתה מציג את עצמך, בצורה קצרה, ממוקדת, עניינית, כזאת שתהיה מובנת, וכזאת שאפשר יהיה לזכור אותה, ואפשר יהיה לעבוד איתה. אם אתם לא יודעים מה זה נאום מעלית, אני מציעה לכם לפנות לסרטון שלי שמסביר איך לייצר נאום מעלית. חשוב שתצטיידו בנאום מעלית מעולה. הדבר האחרון שאני רוצה להדגיש זה האחריות. האחריות על הקשר. לפעמים הוא אומר לך, תראה, אני אתקשר אליו, ואתה תשאל מתי אתה חושב שיהיה לך זמן, ותנסו לצאת עם משהו מוגדר. זאת אומרת, הוא יכול להגיד לך, תשמע, אני בשבוע קרוב אייצר איתו קשר, ואם הוא אומר לך בשבוע הקרוב, אז אתה אומר לו, זה בסדר אם אני אבדוק איתך יומיים, 3 אחרי הזמן שהוא אמר. תנו לו זמן, אל תלחיצו אותו, ותתקשרו, ואחריות הקשר אליכם. אתה התקשרת אליו, אני יכול ליצור איתו קשר, אם אני אפנה אליו, הוא כבר ידע. זה בעצם ברגע שאתם תוחמים את זה בזמן, והוא יודע שאתה תתקשר ותבדוק, זה כבר ייצור אצלו מחויבות. ואל תלחיצו. אם הוא אומר יום, קחו לכם 2-3, אם הוא אומר לכם 2-3, קחו לכם 5, תיצרו איתו קשר, תנו לו מרחב נשימה, אל תייצרו לחץ, זה לא טוב, וזה לא יקדם אתכם. אחריות הקשר היא תמיד עליכם, אתם מייצרים קשר, קחו מקסימום עבודה עליכם, תנסו לייצר את מקסימום הפניות בכוחות עצמכם, ותשתמשו בו במינימום האפשר, תנסו לייצר ממנו מקסימום מידע. הדרך הכי טובה היום למצוא עבודה זה באמצעות אנשי הקשר. חשוב לי שגם אתם תייצרו את הפניות הכי טובות למקסימום אנשי קשר, ובזכות זה תגיעו למקסימום הזדמנויות תעסוקתיות.
אני מקווה שבעזרת הסרטון הזה, כבר הפנייה הבאה שלכם תיראה אחרת, ותצליחו להפיק ממנה הרבה יותר. אבל לפני שאתם רצים לאנשי הקשר שלכם, אני מזמינה אתכם לאתר שלי. באתר תמצאו כתבות ומאמרים וסרטונים ומדריך למחפש עבודה, והכל בחינם. אם את אימא, יש לי אתר נוסף, אתר לאימהות מחפשות עבודה. ורגע, אם יש לכם שאלות, יש לי דפי פייסבוק לייעוץ מקצועי במציאת עבודה. בדפי הפייסבוק אתם יכולים לשאול אותי שאלות, ואני משתדלת לענות כמה שיותר מהר וכמה שיותר רחב. ואם את אימא, גם לך יש דף פייסבוק, קידום אימהות במציאת עבודה. אני מקווה שכל אלה יעזרו לכם למצוא את העבודה שאתם רוצים כמה שיותר מהר. אני איתכם, עד שתמצאו עבודה.